כמה פעמים יצאתם מהבנק בתחושה של חוסר ביטחון? אפילו שלא נותנים לכם את כל המידע. סקרים בפריסה ארצית מראים שמעל 85% מהישראלים מרגישים בדיוק כמוכם. ובגלל זה החלטנו לעשות ניסוי קטן משלנו. לקחנו שני אנשים. אותה משכנתה, אותם נכסים, אותה נקודת פתיחה. ההבדל היחידי, הידע הפיננסי. התוצאות מפתיעות. מי, פעם ראשונה עשיתי פה, דירה של 1,200,000, אני רוצה לקחת משכנתה על 800,000. דירה עולה 1,200,000? כן. ומה אתה מציע שבעצם נעשה? שאני אדע עם מה אני מתעסק, שאני אדע עם כמה איזה חסרים אני אמור להיות לי. אנחנו יכולים עד שליש לעשות בפריים, אני אחלק את זה בצורה, מה שהיום רווח, זה פריים, משתנה, בפרוע. פריים, משתנה, בפרוע. את זה אני יכולה לעשות אותו צמוד. אוקיי. אז הייתם לך פדור בפרמלה. וזה הפריסה הכי טובה שיכולה להיות לי. זו פריסה מצוינת. כן, פריסה מצוינת? כן. אני סומך עלייך. תאמין לי, אני הרבה שנים. תודה רבה. זה חיה, יונתן? נראה לי שהלך בסדר. בוא נלך לראות איך היה. אוקיי, יונתן, אז מה אתה אומר? אתה חושב שהצלחת? כן, הייתה פגישה טובה. היא נתנה לי את ההצעה שהיא אמרה שהיא הכי זולה שיכולה לתת לי. אני מאמין לה, אבל אני לא יודע. מעולה, מעולה. רק לפני שנחשוף את ההצעה שלך, בוא נראה איך הלך ליואל. $800,000 משכנתה. יש קבועה צמודה, זה משתנה צמודה וזה פריים. קודם כל שים לב לריביות, הריביות הן מאוד פשוטות. כן, אני רואה, אוקיי. זה מצחיק. אז במקום הפריים, זאת אומרת שהצעת לנו, אז בואי ניתח את הפריים למקסימום שאפשר. 30 שנה. ואת המקסימום שאפשר, בוא נעלה את הסכום. אבל כשהפריים נעלה גם, אפשר המסלולים האחרים. למה? היום הפריים הכי נמוך והריבית מאוד גבוהה. בואי נשים הכל, כל השתי שליש, בקבועה לא צמודה. עכשיו, אם אני לוקח מתחת ל-60%, אם אני יורד טיפה בהון העצמי, זה יוריד את הריביות גם, נכון? כן, אבל אתה חושב שיחסית בסדר, בואי נראה מה יקרה. בדיוק, 60 זה מצוין. הלקוח צריך מאוד מאוד להבין ועכשיו הגענו למאני טיים. השתמשנו בסימולטור השוואות מתקדם פרי פיתוחם של מומחי המשכנתאות של פרקטי. הסימולטור לוקח את ההצעות של שניכם, מחשב את ריביות הבנק לאורך השנים ומצביע על ההצעה המשתלמת ביותר עבורכם. אוקיי, יונתן, שים לב. ההצעה שלך יקרה יותר מההצעה של יואל ב$200,000. תשמע, זה לא יכול להיות, אני אשכרה לא מאמין. תאמן, תאמן. יש פער של $200,000 לאורך כל חיי המשכנתה. איך זה יכול להיות? מה שהבנק עושה זה שהוא בונה על זה שאתה תרצה החזר נמוך היום. מה שאתה לא יודע, שההחזר תופח ותופח עד שמגיע למימדים אדירים, מה שמייקר משמעותית את המשכנתה. רוצים לדעת עוד סודות שמסתירים מכם הבנקים? נמאס לכם מהבנקים? הגיע הזמן להיות פרקטיים. חפשו אותנו בגוגל, פרקטי בבנקים, או בפייסבוק, מיזם פרקטי.